שלום לכולם, כאן עמית מ-3D Sellers, והיום אנחנו נלמד על הכלי Feedback Reminder. מה שהכלי הזה בעצם עושה, הוא עוזר לכם להעלות את כמות הפידבקים בחנות שלכם. איך הוא עושה את זה? אנחנו מבקשים אוטומטית בקשות פידבק מלקוחות, אנחנו משאירים פידבקים אוטומטיים ללקוחות, אנחנו נקבל התראות על כל שינוי בסטטוס הפידבקים שלנו, ובעזרת פיצ'רים ופילטרים חכמים, נוכל אפילו להימנע מפידבקים שליליים. אז בלי להתעכב הרבה, בוא נקפוץ ישר פנימה. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נמצאים בעצם בדשבורד, בעצם פאנל הניהול של האפליקציה הזאת, ובעצם מה שאנחנו יכולים לראות פה זה את כמה פידבקים יש לנו כרגע ב-eBay, כמה רימיינדרים, זאת אומרת בקשות פידבק נשלחו ללקוחות מהפלטפורמה, וכמה פידבקים התקבלו מהבקשות האלו. אנחנו יכולים לראות בעצם לוג, זה בעצם היסטוריה או יומן פעולות אחרונות של הפלטפורמה, זאת אומרת שפה אנחנו יכולים לקבל את לאיזה בייר אנחנו שלחנו את הבקשה, איזה מוצר הוא קנה, באיזה תאריך הוא קנה, באיזה תאריך נשלחה ההזמנה, באיזה תאריך נשלח הפידבק רימיינדר, בקשת הפידבק הראשונה, וכאן זה בקשת הפידבק השנייה. אוקיי? כמו שאנחנו יכולים לראות, במידה ולא נשלחה בקשת פידבק, יש פה איזשהו X, אנחנו יכולים לראות את הסיבה. לדוגמה פה, המוצר היה תהליך של ריטרן, של החזרה, ולכן לא נשלחה פה בקשת פידבק. זה אחד מהפיצ'רים החכמים, אנחנו לא נשלח פידבקים, בקשות פידבק מסוכנות ללקוחות שביקשו החזרה, כי כנראה משהו שם לא תקין, ויכול להיות שהם השאירו לנו פידבקים שליליים. עכשיו, בואו נעבור למסך הבא. Send Feedback Reminders. זה בעצם פידבק, פה בעצם כל המערכת עובדת. אנחנו יכולים לשלוח שתי בקשות פידבק. פידבק ראשון, וכן, בקשת פידבק. אז בואו נעבור למסך הזה, Send Feedback Reminders. בעצם, כל הקסם מתרחש פה. אנחנו יכולים לבקש פידבק פעם ראשונה, ופעם שנייה למקרה שמישהו שכח. עכשיו, פה זה בעצם הלב של המערכת. אם לא תדליקו או תחבו את הפידבק רימיינדר, המערכת לא תעבוד. עכשיו, פה אנחנו בעצם יכולים להגדיר את ההודעה שהיא תשלח אל הלקוחות שלנו. ובתוך ההודעה הזאת אנחנו יכולים להגדיר שני דברים חשובים. הדבר הראשון, שדות דינמיים. אוקיי? מה זאת אומרת? לדוגמה, יש לנו פה dynamic field, שדות דינמיים, שבהם המערכת תמלא אוטומטית את הפרטים בהתאם ללקוח. לדוגמה, buyer name ימלא לנו את שם הלקוח באופן אוטומטי. item name ימלא לנו את שם המוצר באופן אוטומטי, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, אנחנו יכולים גם להגדיר, על ידי לחיצה פה, אנחנו יכולים לבחור מדינות, ולכל מדינה לשלוח הודעה בשפה שלה. זה פיצ'ר נהדר למי שרוצה בעצם למכור בזירות נוספות ולהתאים הודעות תודה או הודעות פידבק בשפת הלקוחות. אוקיי? הדבר השני שאנחנו נוכל לראות פה זה במידה ובייר לקוח קנה יותר מהזמנה אחת, אנחנו יכולים לשלוח לו רק בקשת פידבק אחת. eBay, נכון לרגע הקלטת הווידאו הזה, לא סופרים בעצם את הפידבקים ליותר מהזמנה אחת, בעצם לכל עגלת קניות יש פידבק אחד. בפועל שנספר לנו כנקודה או כוכב בפידבק, ולכן אנחנו תמיד נעדיף להשתמש בפיצ'ר הזה, אלא אם כן יש לכם איזושהי בקשה אחרת, ואנחנו יכולים גם בעצם לתת לנו העתק למייל שלנו, של בקשות הפידבק שנשלחו. פה אנחנו נבחר בעצם מתי אנחנו רוצים לשלוח את הפידבק רימיינדר. לדוגמה, אנחנו יכולים לראות שהמוצר נקנה, שהמוצר נשלח, או אחרי שהמוצר, ה-estimated delivery time, זאת אומרת, הזמן המוערך שלו להגעה, עבר, okay? זה פיצ'ר שהוא מאוד מאוד חשוב ומאוד מאוד נוח. אנחנו יכולים לדעת כמה שיותר קרוב באמת לרגע שהלקוח באמת קיבל את המוצר, ולא בטעות אנחנו נשלח לו יותר מדי לפני הזמן או יותר מדי אחרי הזמן. זה בערך העומדן הכי טוב שיש לנו. אנחנו יכולים לבחור אם אנחנו רוצים לסנן לפי מדינות מסוימות, או לכל המדינות, אנחנו נשאיר את זה לכל המדינות, ואנחנו יכולים לבחור על כמה ימים בעצם אחרי האירוע הזה אנחנו נשלח את הפידבק. לדוגמה, 5 ימים אחרי שהזמן ההגעה המשוער של eBay הגיע, או אנחנו יכולים להגדיר
חמישה ימים אחרי שהמוצר נשלח. עכשיו, לכל אירוע יש הגדרות משלו, הן לא מסובכות. אנחנו יכולים להגדיר בעצם הגדרות למשלוח דומסטיק, בעצם משלוח אזורי. לדוגמה, אם אתם מוכרים בתוך ארצות הברית, אז אתם שמים ש-My country is United States, ואנחנו בעצם נגדיר שאנחנו נשלח אחרי חמישה ימים, כי המשלוח בתוך ארצות הברית הוא מהיר יותר עבורכם. אבל במידה ואנחנו מוכרים אינטרנשיונל לדוגמה, אנחנו נרצה אולי להגדיר את זה אחרי 38 ימים, כי המשלוח בחול לרוב הוא ארוך יותר. עכשיו, אנחנו יכולים גם לבחור את שעות השליחה, וזה ככה בגדול על האופציות. אנחנו יכולים להפעיל את זה גם רטרואקטיבית לכל ההזמנות שהיו, או להזמנות מעכשיו והלאה בלבד, ואפילו לראות את איך נראה בעצם ההודעה שלנו, לדוגמה, פריוויו, זה מאוד נוח. נעבור לטאב הבא. הטאב הבא מראה לנו בעצם leave feedback to buyers, איך אנחנו משאירים פידבק ללקוחות באופן אוטומטי. אנחנו פשוט מדליקים פה את המערכת, בוחרים מתי לשלוח פידבק ללקוחות, אחרי שהמוצר נמכר, המוצר נשלח, או שקיבלנו איזשהו פידבק חיובי. אנחנו יכולים להוסיף פה תגובות מותאמות אישית, כמו good buyer, thank you, לדוגמה, בעצם להוסיף את התגובות שלנו למאגר התגובות, ובעצם לשלוח אוטומטית ללקוחות פידבקים חיוביים. חשוב מאוד, הרבה מאוד מהלקוחות שלנו ישירו פידבק חיובי, אך ורק אם נשאיר להם, וחלקם עובדים גם עם מערכת אוטומטית, ככה שזה יהיה הדדי, אוקיי? והטאב האחרון שאנחנו נעבור עליו לעומק, הוא טאב הפידבק אלרט, שבו אנחנו יכולים להגדיר בעצם עבור אילו פידבקים אנחנו נרצה לקבל התראות, כלומר, האם אנחנו רוצים לקבל האימייל שלנו הודעות על פידבק חיובי, על פידבק ניטרלי או על פידבק שלילי, וכמה אימיילים ביום מקסימום, או את כל האימיילים, למי שרוצה להימנע מספאם, בעיקר מוכרים גדולים. והפיצ'ר האחרון שלנו זה הבלקליסט, שפה בעצם מסתתר כל החוכמה של המערכת. אנחנו יכולים להגדיר בעצם מי שבעצם יש לו קייס כנגדנו, או ביקש ריפנד, או קנסליישן, ביטול הזמנה, אנחנו לא נשלחנו באופן אוטומטי בקשת פידבק, וזה בעצם דרך נהדרת להימנע מפידבקים שליליים. אנחנו יכולים גם אוטומטית להכניס פה, סליחה, ידנית, להכניס פה אנשים או לקוחות בעייתיים, פשוט להוסיף אותם אל הבלקליסט, והמערכת ככה לא תשלח להם יותר עוד הודעות. יש פה עוד הרבה אופציות נוספות שאפשר להתמקד בהם, אבל אתם תוכלו לגלות אותם כבר לבד. זה להכניס לבלקליסט בעצם לקוחות שפנו עליכם אוטומטית דרך eBay, או מי ששלח לכם הודעה, אנחנו רוצים בעצם לתת לו איזושהי השעיה של מספר שעות או ימים, כדי שבעצם הבקשת פידבק לא תיכנס לנו בתוך השיחה איתו, בתוך eBay, ועוד הרבה מאוד פיצ'רים קטנים. עכשיו, המערכת הזאת, חשוב לציין, היא עצמאית. זאת אומרת, אתם יכולים להדליק אותה ולשכוח ממנה לחלוטין, ובעצם לתת לה או למערכת שלנו לעשות את העבודה, והכל יהיה בסדר. המערכת הזאת רצה כבר 10 שנים עם ביקורות נהדרות, ואתם מוזמנים להשתמש בה. אז זה היה בגדול על מערכת הפידבק רימיינדר שלנו. אם יש לכם שאלות או שאתם צריכים עוד מידע בנושא, אתם מוזמנים לבקר במרכז העזרה שלנו, בתחתית, בצד ימין, בתוך הפלטפורמה, יש לכם סימן שאלה ואז גלגל הצלה של Help Center, ואנחנו פה לשירותכם גם בשירות הלקוחות. כרגע שירות הלקוחות הוא באנגלית, אבל במידה ותצטרכו עזרה נוספת, גם אני נמצא שם וגם ישראלים נוספים, שיהיה לכם המון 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 בהצלחה וים מחירות.